בעזרת השם יתברך, שהדברים שנאמר יהיו לרפואת שמואל בן נבט, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה בקרוב ממש, וישיבהו לאיתנו הראשון, לרפואת ישראל מאיר בן דפני ברוריה, אהרון עמרי בן ציונה, אברהם בן יקות, יצחק בן אביגיל, ושאר כל חולה וחולות עמו ישראל. מדיה בת רבקה. זוהרה בדונה. זוהרה בדונה. אבא שירה בת מסודי. יפה בת חנה. יפה בת חנה. אברהם בן אפרים. פרשת תרומה, שבה נעסוק בעזרת השם בשבוע הזה, והפרשיות הבאות אחריה, תצווה כי תישא ויקל פקודי, אלו פרשיות שעוסקות בעניין אחד, שחוזר על עצמו 5 פעמים. חמש פרשיות שהתורה מדברת בעניין אחד, והוא עניין בניין המשכן. התורה מדברת על גבעים, מידות, צבעים, חומרים, עד הפרטים הקטנים ביותר, איך יהיו הקרסים, אלו הבבים, החיבורים, איזה צבע יהיו האורות, איזה גובה תהיה המנורה, איך יהיו עד בלידי של פרטים, כמה טבעות יהיו, כמה לולאות יהיו במשכן, בכל יריעה, פרטי פרטי. ולא זו בלבד שהתורה מפרטת שלא כדרכה. תורתנו הקדושה מקמצת במילים. אנחנו יודעים שיש דינים שלמים בתורה שנלמדים מאיתורים, מאיזה מילה נוספת או אות. כל דיני השבת, לא תעשה כל מלאכה, שמור את יום השבת לקדשו. מה עושים? מה עושים בשבת? התורה לא כותבת. באו חז"ל ולמדו דקדוקי דינים ועשרות ומאות ואלפים של פרטים. הררים התלויים בשערה קורא להם הגמרא במסכת חגיגה. הרים של דינים שתלו אותם בתורה על שערה. מה זה שערה? שערה ממש. התורה כתבה לגבי השבת כמו שערה, ועל השערה הזאת ייבנו הרים. זה התורה שלנו. דיני השחיטה, מסכת שלמה בשעה, זבחים. איפה כתוב בתורה? וזבחת. זו המילה, זהו, וזבחת. מזה יצא מסכת של 100 דפים. פרטים והלכות וסימנים וספרים ופסיקות ודקדוקים ודיונים. ממילה אחת, וזבחת. כל דיני הקידושים, מסמיכות גירושין לקידושין, ויצאה והייתה. דינים שלמים. כי ייקח איש אישה, מזה יצא דינים שלמים, גמרא שלמה. אפילו המצוות שאנחנו מקיימים מדי יום ביומו, תפילין, התורה לא אומרת מה זה. וקשרתם לאות על ידיך. מה? את מי? איך? כמה? איזה צבע? מה הגודל? מה כתוב? כלום. והיו לטוטפון בין עיניך. מה זה? מה זה טוטפון? אפילו ברית מילה התורה לא אומרת איך עושים. איפה כתוב בתורה איך עושים ברית מילה? וביום השמיני מול בשר עורלתו. מה זה? מה זה עורלה? איפה זה? איך עושים את זה? התורה לא כותבת. התורה שלנו מקמצת במילים. כל דבר נלמד בדיוקים ובדקדוקים. אם לא תורה שבעל פה, תורה שבכתב יחידה סתומה, אי אפשר להבין אותה. פעם אמרתי לאיזה קראי, באשדוד יש קהילה גדולה, יש כמה של קראים. אמרתי לו, אתם עושים ברית מילה?
אמר לי, בטח, אנחנו יהודים, איך אתה ככה שואל? אמרתי לו, אבל אתם לא מאמינים בתורה שבעל פה, אתם לא מאמינים בגמרא. אמר לו, נכון, אבל מה זה שייך? תורה אנחנו מקיימים. אמרתי לו, אז איך אתם עושים ברית מילה? אמר לי, מה זאת אומרת, איך? כמו כל היהודי. אמרתי לו, ומה המקור לזה? הוא אמר לי, אם כתוב בתורה. אז שאלתי אותו, איפה כתוב בתורה? איפה כתוב? אמר, ביום השמיני מול בשר אורלתו. אמרתי לו, מי אמר לך שזה העורלה שאתה מדבר עליה? אולי זה קצה הרוזן? ואיפה אתה יודע מה זה? אולי תחתוך חתיכה מהאצבע? הוא לא ידע מה לענות. אמרתי לו, החזק דרשו עמו לכם כל זכר, במקום שניכר בין זכר לנקבה, בתינוק, איך אתה יודע אם זה בן או בת? אם לא חז"ל, אין לנו הבנה. תוטפות, מה זה? לא יודעים. אם לא חז"ל שבאו ודרשו, תת, פת, תת בקטפה, פת באפריקה, זה מילה שמורכבת משתי שפות ולא עברית דרך אגב. תוטפות זה שתי שפות במשפט, במילה אחת. תת, פת. תת, בקטפה, יש מדינה אחת, קוראים לה קטפה, זה מספר שתיים, זה שתיים, מספר שתיים. פת, באפריקה זה שתיים. אז תותפות זה שתיים ועוד שתיים, ארבע. מכאן חז"ל למדו שצריך שיהיה ארבע בתים בתפילין. בתפילין יש ארבע בתים, מי שמסתכל על הבית מבחוץ, הוא רואה שיש ארבעה חריצים. זה מה שיש בתוך הבית. כל זה נלמד מדרשות חז"ל, התורה לא כתבה. כמצא במילים. דרשות שלמות נלמדים מאיתורים, מעוד מילה. וכאן רבותיי היקרים, באה התורה חמש פרשיות, לא פרשה אחת, חמש פרשיות, והיא חוזרת על עצמה פעם ועוד פעם ועוד פעם, מידות, צבעים, גבעים. למה זה כל כך חשוב? ועוד יותר רבותיי, המשכן הוא היה לשעתו. אין יותר לכאורה אקטואליה בזה. כי את המשכן בנו במדבר, ובשעה שנכנסו לארץ עמד כמה מאות שנים ודי. כששלמה המלך בנה את בית המקדש, הוא בנה אותו על פי מידות אחרות, על פי תוכנית אחרת לגמרי מהמשכן. זה לא אותה תוכנית, בכלים חלקם דומים. אבל במבנה, בצורה, זה היה אחרת לחלוטין. את המקדש קיבל דוד המלך בהוראה משמואל הנביא שקיבל בנבואה. קיבל ספר בנבואה ונתן לדוד המלך את כל התוכנית האדריכלית של בניין בית המקדש. וזו תוכנית אחרת ממה שכתוב בפרשיות שאנחנו עוסקים. אז אם המשכן הוא אפילו לא קיים לנצח לעם ישראל כבית המקום ההתאספות, כמקום המקדש שבו יקריבו הקורבנות, מה כל האריכות הזאת? וכל הפרטים והדיוקים והדקדוקים, הדבבים והכרסים, אלו הלולאות שתופסים את היריעות והצבעים, למה? מה רוצה בורא עולם ללמד אותנו? רבותיי היקרים, ועוד, בתחילת הפרשה בורא עולם מצווה, ויקחו לי תרומה, מעת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. שואלים כולם, א', על הלשון ויקחו לי. כשאתה בא לבקש תרומה, אתה אומר, תתנו לי, לא תיקחו לי. ויתנו לי תרומה. בורא עולם מבקש שיתנו לו תרומה. מה זה ויקחו לי תרומה? השם היה צריך לומר למשה, דבר אל בני ישראל ויתנו לי, לא ויקחו לי. ועוד רבותיי היקרים, מה זה לשון תרומה? למה לא נדבה? למה לא צדקה? מה זה תרומה? מה זה המילה הזאת תרומה? אין לה תרגום בשפה אחרת. שמישהו רוצה לתת צדקה באיזה שפה, אין כזה מילה תרומה. חסד, נתינה, זה יש, אבל תרומה? אין כזאת מילה בלועזית לתרגום למילה של צדקה. מה זה המילה תרומה שהתורה משתמשת בה? לגבי הנתינה שהאדם נותן לכבוד הבורא ברוך הוא. ועוד רבותיי היקרים, התורה פותחת מעת כל איש
אשר אידבנו ליבו. שואלים רבותינו, איזה מצווה התורה נותנת לגדר הלכתי למי שרוצה? אומרת התורה, תרומה של המשכן זה לא חובה. מעט כל איש אשר אידבנו ליבו. אם אתה רוצה, תפדל, בוא תיתן. אם אתה לא רוצה, לא חייב. שואלים רבותינו, למה בניין המשכן היה נתון להחלטת האדם אם הוא תורם או לא תורם? היה צריך להיות שתהיה הוראה מבורא העולם, כל אחד חייב לתרום לבניין המשכן. למה זה נתון לבחירתו של האדם? אם ירצה ייתן, אם לא ירצה לא ייתן. אין חובה. לא הייתה חובה לתרום למשכן. מחצית השקל זו חובה אחרת, זה פרשת כי תישא. פרשה שנקרא יותר מאוחר, עוד שבועיים. אבל פרשת תרומה, כל איש אשר ידבנו ליבו. אתה רוצה, תביא, לא רוצה, לא נורא. התרגום יונתן מתרגם ויקחו לא באלימות, לא באלמותה, לא בכוח, אין בכוח. מי שרוצה מביא. למה? למה אין פה הוראה מבורא עולם? תבקש מכל יהודי ויהודי להשתתף, סך, אני יודע מה, 5,000 מטבעות זהב. כל אחד צריך להביא לבית המקדש. מה יש? הם היו עשירים. כשיצאו ממצרים, רבותיי, הם היו עשירים גדולים. אפילו עני שבהם סחב 80 חמורים לוביים מלאים זהב וכסף. ככה שכסף לא חסר להם. אז מה יש? תתן להם קצבה. כל אחד חייב לתת כך וכך. למה לתת את זה לבחירה שלהם? הם מחליטים כמה. ועוד רבותיי, יש פה הרבה שאלות. המון שאלות. תסתכלו באברבנאל, הוא פותח את הפרשה ב-14 שאלות. יש מפרשים בעוד כמה, כל אחד מוסיף. בקיצור, על הפרשיות הללו המפרשים מתחילים עם עשרות שאלות, מי שיעיין וילקט את כל השאלות מחד דברי המפרשים על הפרשה. בכלל, על הפרשיות שבהם נעסוק. נפתח בעוד שאלה אחת, רבותיי היקרים, ונתחיל ליישב בעזרת השם יתברך ובסייעתא דשמיא. שואלים רבותינו, רבי חיים בן עטר, בתחילת הפרשה עומד על כך. אם נסתכל ברשימת התרומות שתרמו בעיני האדם למשכן, הסדר הוא הולך ופוחת. זהב, כסף, נחושת, תכלת, ארגמן, תולעת שני, שש, עיזים, אורות עינים מאודמים, אורות החשים, עצי שיטים, שמן למאור בסמים לשמן המשחה ולקטור את הסמים. זו הרשימה. אם נשים לב, זהב, זהו הערך היקר ביותר שיש ברשימה. זהב, לאחריו כסף, לאחריו נחושת. הלכו וירדו בערך. עד שמגיעים עצי שיטים, בסמים, שמן. אוקיי, זה הדברים הזולים ביותר ברשימה. לאחר זאת, רבותי היקרים, אומרת התורה עוד דבר אחד, עוד תרומה אחת, עוד נדבה אחת שנדבו אותם היהודים למשכן. אחרי שהיא כותבת, זה שיטים, שמן למאור, בסמים לשמן המשחה ולקטור את הסמים, אבני שוהם ואבני מילואים. בסוף הרשימה, אומרת התורה את הערך היקר ביותר, היהלומים, אבני השוהם. שואל רבנו חיים בן עטר, זה לא מסודר. הרי הרשימה היא מסודרת, נכון. זהב, כסף, נחושת, חלת, אגמה, תולעת, שני, שש, עיזים, אורות עילים מאודמים, אורות החשים, הכל יורד. למה אבני השוהם הם בסוף הרשימה? למה את אבני השוהם לא שמו בראש הרשימה? היה צריך להיות כתוב, אבני שוהם ואבני מילואים, זהב, כסף, נחושת, חלת, ארגמן, וכן על זה הדרך. אבל התורה לא כותבת כך. התורה מתחילה בזהב ומסיימת ביהלומים, כשבתווך היא יורדת עד למטה והיא חוזרת לערך היקר ביותר היהלומים. למה התורה עשתה זאת? רבותיי היקרים, כדי להבין את מה שהתורה רוצה ללמד אותנו, אנחנו צריכים לזכור איפה אנחנו עומדים כרגע. היה מתן תורה, פרשת יתרו, לפני שבועיים קראנו על ההתגלות האלוקית שהתגלה לעם ישראל, ההתגלות היחידה שהייתה בהיסטוריה שבה דיבר האלוקים פנים מפנים אל האדם. לאחר מכן דיברנו שבוע שעבר על הדינים
שבהם בורא עולם ציווה את עם ישראל, ועמדנו על השאלה, מה פתאום יד לאחר מתן תורה בורא עולם מדבר על גנבים, על אנשים שמכים, וכן על זה הדרך, על עבדים, על שומרים, על חבלות, על נזיקים, וכי לתורה אין על מה לדבר. אז הסברנו שהתורה הקדושה רוצה להנחיל אותנו את היסוד, את המהות של התורה, שאנחנו צריכים להכניס את השם בתוך היום יום שלנו. זה שבוע שעבר דיברנו. אבל רבותיי יקרים, התורה הקדושה באה ללמד אותנו עוד נקודה חשובה, שהיא למעשה תכלית נתינת התורה. למה קיבלנו תורה? למה האדם היהודי זכה למתנה הכבירה והנפלאה הזאת שנקראת תורה? תורה שהיא חוכמת הבורא ברוך הוא, תורה שבורא עולם היה משתעשע בה מששת ימי, עוד קודם ששת ימי בראשית התקעה דורות, והוא נתן לנו אותה לבני האדם. רבותינו אומרים, כל רצונו של הקדוש ברוך הוא בנתינת התורה לישראל, התאווה הקדוש ברוך הוא לעשות לו דירה בתחתונים. בורא עולם רצה שתהיה השראת שכינה כאן בעולמות התחתונים, בעולמות שבהם אנו חיים. וכאשר האדם עומד ומתבונן באחד האלוקים, איפה בורא עולם נמצא בעולם שלנו? אז כולם מכירים את השיר ששרים לילדים, השם יזהיר, השם יסדר וכולי. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. אין מקום שהשם לא נמצא. השם נמצא בכל מקום, זה אנחנו יודעים, ככה לימדו אותנו. איפה השם? איפה שאתה רוצה. בכל מקום, השם נמצא. לא רק שהשם נמצא בכל מקום, כל מקום נמצא בהשם. העולם לא מכיל את בורא עולם. האלוקים מכיל את העולם, כי השם הוא אינסוף והעולם הוא בתוכו. ואם כך רבותיי היקרים, אז אנחנו לא מבינים בכלל את כל הפרשה הזאת במבט שטחי. למה? אז מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תעשה לי משכן ואני אהיה שם? אבל אתה בכל מקום. בורא עולם הרי בכל מקום. מה שייך להגיד שבורא עולם נמצא במשכן? מה שייך להגיד שבורא עולם נמצא בבית מקדש? בורא עולם בכל מקום? אם אתה אומר בורא עולם בבית המקדש ובמשכן, אתה מצמצם אותו כביכול. אז הוא שם ולא במקום אחר. איך ייתכן? אנחנו הרי יודעים שאין מקום שהשם לא נמצא בו. לתתר פנוי מיני, אין מקום שהשם לא נמצא שם. אין דבר שהוא לא אלוקות. אז איך אתה משלב את שני הדברים הללו? מצד אחד בורא עולם בכל מקום, מצד שני יש בית כנסת, יש כותל. איך פעם ראיתי סטיקר? טוב להתפלל, תמיד טוב להתפלל. יותר טוב להתפלל במניין. יותר טוב מזה בבית כנסת. הכי טוב בכותל. מה זאת אומרת? אני לא מבין. מה, יש מקומות יותר טובים לתפילה? למה השם שומע אותי יותר טוב בבית כנסת מבבית? הרי לימדו אותנו תמיד שהשם שומע בכל מקום. תדבר איתו מאיפה שאתה רוצה, השם מקשיב. אז מה פתאום אומרים לך? לא, לך לבית כנסת. והגמרא כותבת, אין תפילתו של אדם שמעת אלא בבית הכנסת, שנאמר אל הרינה ולתפילה, במקום רינה שם תהיה תפילה. אדם נוסע עד הכותל, אנשים טסים במיוחד מכאן לכותל. רגע, מה הבעיה שלך להתפלל פה? מה, בורא עולם פה לא שומע אותך, אתה צריך ללכת לכותל? צריך להבין. איך אומר הרב אשכנזי, הוא מתחיל בסיפור, משל, אומר, בנימין נתניהו נכנס למר טראמפ למשרד, החדר הסגלגל, הוא מסתכל על השולחן, הוא רואה טלפון מחוגה כזה, עתיק, ישן. הוא שואל את מיסטר טראמפ, תגיד לי, כבוד הנשיא, מה זה? מה זה הטלפון הזה? הוא אומר לו, זה טלפון לאלוקים. אפשר להתקשר? הוא אומר לו, כן. ואם ככה זה חשוב לי, הוא עכשיו עומד לפני ההחלטה, ללכת לפני הסנאט, לנאום כדי לבקש כמה דברים שיהיו לטובת עם ישראל, כל מיני עטבות. הוא מרים טלפון לאלוקים, הוא מדבר איתו איזה רבע שעה, מבקש ממנו, בורא עולם, תראה, אני נציג של העם היהודי, הבנים שלך, אני הבן שלך, תעשה טובה, תן לי לנאום נאום שירגש, שיחדור ללבבות, שישתכנעו עם מה שאני אומר, שיצביעו בעד מדינת ישראל ועם ישראל.
שיהיה לנו בעזרת השם אפשרות לחיות בשלום ובשלווה בארצנו הקטנה, שיהיה לנו פחות הרוגים, פחות מחבלים שינסו לתקוע ולפגוע, פקש מה שצריך. הוא מסיים את השיחת טלפון, הוא מוריד את הטלפון, אומר לו טראמפ, טוב, תלך למזכירה, היא תגיד לך כמה אתה צריך לשלם. הולך רגע, היא אומרת לו, אדוני, 150 אלף דולר. מה? אמר לו, זה שיחה לאלוקים, אדוני, אתה יודע מה זה טלפון לאלוקים? זה לא. זה שיחה טרנס-אטלנטית עד שהיא מגיעה למעלה, וזה לא פשוט. טוב, אין בעיה, שילם, שווה. דיבר עם אלוקים. זאת אומרת, עבר כמה חודשים, מר טראמפ מגיע לארץ ישראל, הוא גם מגיע למשרד של בנימין נתניהו, ושם הוא גם רואה על השולחן טלפון, אותו דבר. אומר לו, מה זה? גם לאלוקים אומר לו, כן, אפשר להתקשר? בבקשה, אדוני הנשיא. הוא מחייג, מדבר, מבקש כל מה שהוא רוצה, הוא מסיים, אומר לו, נו, וכמה אני צריך לשלם? אומר לו, שקל 80. אומר לו, סליחה? אומר לו, לא, פה זה שיחה מקומית. זה אמת או לא? ככה אנחנו אומרים. כשאתה מדבר לבורא העולם, בכותל זה שיחה מקומית. בבית כנסת זה שיחה מקומית. בחוץ, רגע, אני לא מבין, אבל אתם סיפרתם לי כל הזמן שאלוקים בכל מקום, מה אתם מספרים לי עכשיו? מה אתה אומר לי, תבנה לי משכן? ואת השאלה הזאת, אם משה רבנו שאל את אלוקים, כשהשם אומר לבורא, השם אומר למשה רבנו, תבנה לי משכן, משה רבנו נרתע. משה רבנו מיד שואל את בורא העולם, אני לא מבין, איך אני אבנה לך משכן? הלו עליך נאמר, אין השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך. אני אבנה לך משכן? כמה שהוא יהיה גדול, זה כלום בשבילך. איך שייך בכלל? מה זה קשור? ואז אומר לו בורא עולם, אתה בסממניך, אתה בחומרים שיש לך, ואני בכבודי, ותן לי, אני אעשה את מה שאני צריך. אבל מה התשובה, רבותיי? מה בורא העולם עונה למשה רבנו? מה בורא עולם מלמד אותנו, ומה המשכן היא הוראה לנו, לחיים הפרטיים, גם בדור שלנו, גם כשאין לנו בפועל בית המקדש בעוונות הרבים שחרב, ואין לנו משכן, אף על פי שהמשכן נבלע באדמה כולו בשלמות, אבל אין לנו אותו ללכת ולהתפלל שם. רבותיי יקרים, הקדוש ברוך הוא מגלה לנו, שלמעשה, כשאומרים שיש בית כנסת ויש בית מקדש ובבית המקדש יש גם מקומות שהם יותר קדושים ממקומות אחרים, יש את הקודש, יש את קודש הקודשים, יש את העזרות ואת הלשקות, גם בבית המקדש ישנם דרגות, זה לא הכל אותו דרגה. ופירוש הדבר שבורא העולם נמצא בכל מקום. זה לא שאלה. השם נמצא מחוץ לבית המקדש כמו בבית המקדש. השם נמצא במקום הקדוש ביותר בעולם שזה קודש הקודשים, באותה מידה שהוא נמצא במקום השפל ביותר בעולם. אין שינוי ואין הבדל ביחס לבורא העולם. אז מה בכל אופן ההבדל? למה בית כנסת זה מקום שבו התפילה יותר נשמעת? למה בכותל עוד יותר? למה בקודש הקודשים ומול מקום קודש הקודשים עוד יותר מתקבל? רבותיי יקרים, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא צמצם את עצמו. הוא הסתיר את עצמו, וזו הייתה חלק מהמטרה של הבריאה, שאנחנו נחפש את אלוקים בבריאה. ונמצא אותו בידינו, זה לא קשה. רק צריך לרצות, רק צריך לחפש. כשאומרים לך בורא עולם נמצא בבית כנסת יותר מבמקום אחר, פירוש, בבית הכנסת יש פחות צמצומים שבורא עולם מסתיר את עצמו. בבית המקדש היה פחות צמצומים שבורא עולם מסתיר את עצמו. ונסביר. כשאתה הולך בעולם במקום רגיל, יש טבע, ישנה הנהגה נורמלית, ישנה הנהגה שהיא נקראת הנהגת הטבע, אלוקים יושב בסתר עליון, העולם מלשון העלם, וככה העולם הזה מתנהל, הטבע גימטריה אלוקים. כשהיו מגיעים לבית המקדש, בבית המקדש שמה לא הייתה הנהגה של טבע. שמה בבית המקדש ראו ניסים בעיניים כל הזמן. זה לא היה דבר מוזר. אומרת הגמרא, עמוד העשן לא זז לכל רוח שנשבה, לכל משב שלא יהיה, אפילו החזק ביותר. עמוד העשן היה עולה ישר. אומרת הגמרא, מעולם לא קיבטה הגשמים, הרוחות, את אש המערכה, יורד מבול.
האש בוערת, היא ממשיכה לבעור, היא לא נכבאת, היא לא קרה, זה ראו בעיניהם. אנשים עומדים בירושלים בבית המקדש ביום הכיפורים, 15 מיליון איש, על שטח של 70 מטר, אפילו לא מרובע, אבל אפילו אם נאמר 70 על 70 מטר, שהיה, וזה לא היה כך. 15 מיליון איש, בתוך העזרה, כשהיו באים לבית המקדש ביום הכיפורים, לא היו כמו היו מתפללים בבתי כנסיות, לא היה בית כנסת. באים לירושלים, הכהן גדול היה עושה את כל העבודה של יום הכיפורים, הוא מקבל את הקורבנות, הוא שוחט אותם, הוא מזה את הדם, הוא נכנס לקודש הקודשים, הוא קורא בתורה, ועם ישראל נמצאים שם ורק רואים ועוקבים אחריו. כל היהודים באו לירושלים. יום כיפור. אומרים רבותינו, עומדים שם 15 מיליון איש, על שטח, אתם יודעים, נגיד קילומטר רבוע, וזה לא היה כך ורחוק מכך. 130 אמה היה על 70 אמה. זה היה 70 מטר על 30 וכמה מטר. זה כל השטח. הגמרא כותבת, זה היה צפוף. וכשמשתחווים, לכל אחד היה 2 מטר. למה? כי כשהיו משתחווים, היו עושים וידוי, וזה לא מתאים שכל אחד ישמע את העבירות שחבר שלו מתוודא. אז נתנו לכל אחד רווח, ספייס, 2 מטר. הם ראו את זה בעיניים. הם היו בתוך זה. הם ראו את הנס בפועל, זה לא היה דבר שצריך לספר להם עליו. זה לא היה קריאת ים שופחת פעמית שהם שמעו מאבותיהם. בבית המקדש לא היה צמצום ברמה גבוהה. שם הצמצום היה ברמה מאוד מאוד נמוכה. שם הייתה התגלות שכינה. בורא עולם אומר למשה רבנו, המטרה שלי בבריאה זה שתתגלה שכינתי בתחתונים, אבל הסתרתי את עצמי שבני אדם יחפשו. יש כמה מקומות בעולם שבהם אני אשאיר, שמי שירצה לראות אותי, הוא יבוא לשם ויוכל לראות אותי בקלות. תגידו לי, נו, בסדר, אז מה זה שייך אלינו? הרבותיי היקרים, מלמדים אותנו רבותינו שבורא העולם מלמד אותנו, כך אומר האלשך, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ההתגלות של השכינה היא לא רק בבית מקדש, היא לא רק בבית כנסת, היא לא רק בכותל, אלא אומרת התורה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. בתוכו לא נאמר. אם היינו הולכים לפי דקדוק הלשון, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכו, בתוך בית המקדש. אבל התורה לא אומרת כך. אומרת התורה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כשיהודי עושה בית מקדש, בורא עולם רוצה להיות בתוך היהודי. היהודי עצמו הוא המשכן של בורא עולם. אני אקרא לכם לשונו של הנפש החיים ונמשיך. אומר רבי חיים בוולוז'ין בספר נפש החיים, שער א' פרק ד', לזאת הרי כי ודאי עניין עיקר הקודש והמקדש, ושריית שכינתו יתברך הוא האדם. אתה יודע מי זה בית המקדש? אתה בן אדם. כל בן אדם הוא בית מקדש של אלוקים. השאלה כמה מקום אתה נותן לאלוקים להיכנס לבית מקדש הזה שנקרא אתה הבן אדם. שאם יתקדש עצמו כראוי, בקיום המצוות כולם שהם תלויים גם כן בשורשם העליון בפרקי איברי השיעור קומה כביכול של כלל העולמות כולם. אומר רבי חיים מוולוז'ין, תלמידו הגדול של הגאון מוילנה, זכותם תגן עלינו. אז הוא עצמו המקדש ממש, האדם עצמו נהיה בית מקדש, ובתוכו השם יתברך שמו. וזהו שאמרו רבותינו זה הגדולים מעשה צדיקים יותר ממעשה שמיים וארץ. כי כן באמת שהצדיקים על ידי מעשיהם הרצויים לפניו, הן המקדש השם ממש. אומר רבי חיים מוולוז'ין, כל יהודי יכול להיות בית מקדש. כל יהודי יכול לזכות לראות הערות וגילויים אלוקיים. איך? באיזו דרך רבותיי? מהי השיטה? איך יהודי יכול להרגיש יותר את בורא העולם? אם אמרנו שבבית המקדש היה פחות צמצום, הווה אומר שהם יותר חוו אלוקות, הם יותר ראו את אלוקים, אומרת התורה, כל יהודי יכול לראות יותר את אלוקים, יותר לחוות את אלוקים. אבל איך עושים את זה? בתורה הקדושה אומר הזוהר הקדוש, ומדבר על זה באריכות בספר נתיבות שלום, של רבי נוח אברהם רוזובסקי, זכותו תגן עלינו.
הוא כותב, הדרך של יהודי להתחבר ולהתקשר לאלוקים, והדרך של יהודי לחוות ולהרגיש יותר את אלוקים, ידבנו ליבו. מה זה לתת את הלב לבורא עולם? את הרצונות. לתת את מה שאתה מבקש. לתת את הלב. זה מה בורא עולם אומר. אתה רוצה לבנות לי בית המקדש? תן לי את הלב שלך. איך נותנים את הלב, רבותיי? איך אפשר לתת לבורא עולם את הלב? איך אפשר לתת לבורא עולם את הרצונות? רבותיי היקרים, קודם כל נפתח בדברי רבנו חיים בן עטר ונבין מה זה נקרא נתינת לב. מה זה נקרא לתת רצון? רבנו חיים בן עטר, שאלנו את שאלתו, למה התורה הקדושה פתחה בזהב, כסף ונחושת, ואז התורה יורדת ויורדת עד שהיא מגיעה לבשמים, ואז התורה חוזרת וכותבת על היהלומים. אומר רבנו חיים בן עטר, כיוון שלמעשה תרומת המקדש הייתה בקשה שהשם ביקש מעם ישראל, והוא אמר להם, כל איש ייתן מה שהלב שלו נותן. כולם רצו. יש יהודי שרץ והביא זהב, יש יהודי שרץ והביא כסף, יש יהודי שרץ והביא נחושת, אחד אחר הביא עצים, השלישי הביא אורות, ההוא הביא צמר, ההוא הביא בשמים, שמנים. כל אחד רץ והביא. אבל את היהלומים מי הביא, רבותיי? הנשיאים. הנשיאים הביאו את היהלומים. ואיך הם הביאו אותם? כאשר משה רבנו ביקש להביא תרומות, אז הנשיאים אמרו, מה שיחסר, אנחנו נביא. אתם מכירים? יש אנשים טובים כאלה, יהודים מיוחדים. אתה בא אליו ואומר לו, נו, תעזור קצת לבית הזה, צריך לבנות. תאסוף, מה שחסר, אחר כך תבוא אליי. יש כאלה, ככה אומרים. תאסוף קודם, אחר כך תבוא אליי. זה לא רק בדורנו, גם בזמן משה רבנו. הנשיאים אמרו למשה רבנו, תאסוף, מה שיחסר, תבוא אלינו. עם ישראל הביא, אתם יודעים כמה עם ישראל הביא? עוד לא היה בהיסטוריה כזה דבר, זה הפעם היחידה שהיה, שאמרו לבני אדם להפסיק לתרום כי יש יותר מדי. משה רבנו אומר לעם ישראל, די, זהו, אני לא צריך עוד. הם באו עוד עם סכים, אין, תחזרו הביתה, אין לי מה לעשות, תודה רבה. כדי לא להחזב הוא לקח את הזהב, והשם היה צריך לעשות נס שהכמות של הזהב תיבלה בכמות שצריך, כי היה יותר ממה שצריך. עד כדי כך. אבל כדי לא להחזב אותם, אלוקים קיבל את כל הזהב, ועשה נס שכל הזהב הספיק בדיוק למידה שהיה צריך, למרות שמבחינה כמותית היה הרבה יותר. אמר להם, די, מספיק, מה שהבאתם מספיק, יותר אל תביאו. באו הנשיאים למשה רבנו. אומרים לו, מה נשאר? אמר להם משה רבנו, צדיקים שלי, לא נשאר. הכל ברוך השם נמצא. הם התחילו לבכות. אז מה, אנחנו לא נהיה שותפים? מה, אנחנו לא יהיה לנו חלק בבית המקדש, במשכן? אמר להם משה רבנו, אני אשאל את אלוקים. אני לא יודע, אני אשאל את אלוקים, מה עוד צריך? שואל משה רבנו את בורא עולם ואומר לו, בורא עולם, יש עוד מה להביא. כשהכהן גדול יעשו לו את החושן, החושן זה היה מין לבוש בגד כמו איזה טבלה שהייתה מונחת לו על הלב, צריך לשבט שם יהלומים. 12 יהלומים על החושן, על הטבלה הזו, בכתפיים עוד 12, עוד 2 מלמעלה. בקיצור, יש מה להביא. עוד 2 יהלומים מלמעלה על הכתפיים. מה? דרגות. הם הסכימו. דרגות. הם הביאו. אומר רבנו חיים בן עטר, אמר בורא עולם למשה רבנו, את התרומה הזאת תשים בסוף הרשימה. למה? אבל זו התרומה הכי יקרה, זו התרומה הכי יפה, זה הדבר שיש לו את הערך הכי גדול. רבותיי יקרים, אומרת הגמרא, מה עשה? דיברנו על זה בשנים עברו. יום אחד הגיע אחד מהמלאכים, כמדומת על מה הגיע לכהן הגדול, והוא אומר לו, אדוני אישי הכהן הגדול, אני רוצה מחר יום לקורבנות שלי בלבד. שום קורבן לא הולך להיכנס לבית המקדש. למה? אומר לו, יש לי 1,000 פרות להקריב. 1,000. פרה, זה לא פשוט. אתה צריך יום פנוי. אתה
תעשה לי טובה, מחר אתה כותב שלט, בית המקדש סגור, רק למלאכת המלך. מהבוקר הכהן הגיע עם צוות של כהנים, לשחוט 1,000 פרות, ומתחילים לשחוט. 1, 2, 3. בחצות היום, 12, 12:30, מגיע איזה איש עני, עם 2 יונים. הוא בא לכהן, אומר לו הכהן, אתה לא ראית את השלט? בית המקדש היום סגור, זה רק למלך היום. אומר לו, תשמע לי רגע. אומר לו, אין לי מה, תשמע לי, תקשיב. אומר לו אותו יהודי, תשמע אדוני, אני כל יום צד 4 יונים, יונות, או 4, תלוי מה הוא צד, תורים או יונות, לא משנה, זה מה שהוא צד כל יום. 2, הוא נותן לבורא עולם קורבן. ולאחר ההקרבה, את 2 הנותרות, הוא לוקח הביתה ונותן למשפחה לאכול. מבשלים את זה עם איזה מרק, מרק יונים, סגולה. לפני שבוע היה פרשת יתרו, הטוניזאים עושים סעודת יתרו. בסעודה הזאת אוכלים מרק יונים, מי שמכיר. מנהג. בסדר. עד היום אנשים אוכלים את זה. מרק יונים. או יונו. אומר לו הכהן, אני מבין אותך, אבל אדוני, היום אני לא יכול, המלך נתן לי הוראה, אסור לי לעבור על ההוראה. והוא מתחיל לבכות, הוא אומר לו, תגיד לי, על המצפון שלך, הילדים שלי יישארו רעבים, היום לא יאכלו, בגלל שאתה לא רוצה להקריב לי אותם, מה זה? תעשה רגע אחד את השחיטה הזה, אפילו עם הציפור, אפילו לא צריך סכין. אמר לו, טוב, טוב, תביא, עשה בעיה את השחיטה, מלאק, את היונה, אפילו לא עם סכין, עם הציפור, הם מולקים אותה, מיצה את דמה על המזבח, עשה מה שעשה, שלח אותו. למחרת מגיע הכהן גדול לבית המקדש, על הבוקר המלך מתייצב, חכה לו, אומר לו, אדוני, ברוך השם, נעשתה המלאכה כפי שביקשת. הקרבנו את כל הקורבנות, עמדנו במשימה. אומר לו הכהן, ועשית מה שביקשתי, שלא קיבלת שום קורבן? אומר לו, אדוני המלך, שחטנו את כל הקורבנות שלך. אומר לו, אבל בכל אופן, היה מישהו שהביא עוד קורבן? הוא לא יכול להתחמק יותר. הוא אמר לו, כן, אדוני המלך. אני אסביר לך, אבל אתה בטוח תבין אותי. הגיע לפה יהודי עני, בכה, התחנן, הסביר לי שזה התנא, זה הדרך, זו האפשרות שהוא מאכיל את המשפחה. אם לא ישחטו לו את היונות, הילדים שלו יישארו רעבים. הרגשתי שאני לא מסוגל לעשות לו את זה. זה לקח לי כמה רגעים, אדוני, זה לא הפריע למלאכה, אתה יכול להיות שקט, הוא בטוח, סיימנו את הכל בזמן ועוד לפני הזמן. אומר לו, המלך, זה בסדר, אבל אני עכשיו מבין חלום שחלמתי בלילה. הוא אומר לו, בלילה אני שוכב על מיטתי, והנה אני רואה בחלומי כפות המאזניים, על הכף האחת 1,000 פרות. זה שוקל. ולפתע, עפות להם 2 יונות, מגיעות על המאזניים בכף השנית, מתיישבות ומכריעות את הכף. ואני משתומם, 2 יונות שוקלות יותר 1,000 פרות? זה החלום, אבל עכשיו קיבלתי את התשובה. כי כשהעני הזה הביא את 2 יונות, הוא הביא את הלב, הוא הביא את הנשמה שלו, הוא הביא חצי ממה שיש לו. אצל בורא העולם לא מודדים כמות, מודדים איכות. אני הבאתי 1,000 פרות, יש לי עוד 10,000. אז מה שהבאתי אלה? בסדר, זה נכבד, זה מכובד, זה יפה. אבל זה לא אותה נתינה, זה לא אותו לב, זה לא אותה נשמה. אומר בורא העולם, אומר רבי חיים בן עטר, אמר בורא עולם למשה, בא אותו יהודי פשוט שאין לו כסף, אבל הוא הביא לי משהו מהלב, הוא הביא לי בשמים, הוא הביא לי שמן, אבל זה מהלב. זאת תרומה שאני שם. זאת היא ברשימה קודמת הרבה יותר לזאת של היהלומים היקרים. כי אצל בורא עולם לא מודדים, רבותיי היקרים, כמויות. אצל בורא העולם התעלה שמו, מודדים איכויות, מודדים לב, מודדים נשמה. זה אצל בורא עולם מה שקובע, וזה הפרשה מלמדת אותנו. בא בורא עולם ואומר, בניי, אני מעריך בפרטים ובפרטי פרטים, כי מלאכת המשכן היא מלאכה יקרה ואהובה עליי. את המשכן אני אוהב, אומר בורא עולם. למה? כי המשכן הוא מסמל את השראת השכינה באדם, בכל יהודי ויהודי באשר הוא. ולכן אומר בורא עולם, בזה אני מעריך, כי זה העיקר, אני רוצה להיות אצלך בלב, אני רוצה להיות אצלך בבית, תכניס אותי אליך הבית היהודי, תן לי להיות אצלך בעסק,
תן לי להיות איתך יום יום איפה שאתה הולך. איך רבותיי היקרים נותנים לבורא העולם מקום לשרות? על ידי שנותנים לבורא העולם את הלב שלנו. ויתורים שאנחנו מבטרים לכבוד הקדוש ברוך הוא נותנים לאדם להרגיש יותר קרוב את אלוקים. כמה שבן אדם מוכן יותר לוותר לכבוד השם יתברך, ככה הוא זוכה יותר להתקרב להשם יתברך. אתה רוצה לראות שכינה? אתה רוצה לזכות לראות יותר אור אלוקי, פחות צמצומים? לא צריך דווקא בית המקדש. בורא עולם אומר, ושכנתי בתוכה מכל יהודי ויהודי, אני יכול להביא את ההרגשה, את המציאות, את התחושה הנפלאה, שאני מרגיש את האלוקות, את בורא עולם בכבודו בעצמו. זה תלוי בך בן אדם. כמה הלב שלך לכבוד הבורא ברוך הוא. וזה שלמה המלך עליו השלום אמר, רבותיי. בני, תהנה ליבך לי. תן לי את הלב. הלב זה הרצונות. השבוע ביום ראשון, אצלנו בבית כנסת, זה נהיה ברוך השם מנהג שימשיך הלאה עד ביאת משיח שיהיה בקרוב, יום ראשון של איזה משחק ספורט גדול יש פה בארצות הברית. סופר בטיח, אני יודע. סופר משהו, סופר בול. כל העולם מדבר על זה, אני לא יודע מה זה באמת. אתם מכירים? אצל האמריקאים זה מאוד קריטי. זה יום גדול. לא סתם יום גדול. אני אגיד לכם, לא תאמינו, בתי כנסת. מקרינים על מסך, והרב בהפסקה מוסר שיעור, הוא משתתף איתה במשחק. לא יאומן כי יסופר. יש כאלה דברים פה. זה כל כך חזק. זה משהו מיוחד. לפני כמה זמן, לפני שנה, בא אליי איזה יהודי יקר מהקהילה, הנשיא של הקהילה אצלנו, משה עוזרי שיהיה בריא. הוא בא והיה לו רעיון, אמר, אני רוצה לעשות סופר שיעור. לא סופר בול, סופר שיעור. אמרתי לו, מה, אתה בטוח? אני כן, אנחנו נעשה את זה. אתה בטוח, אנשים, זה לא צחוק. והנה באמת הוא יושב שם, ואני רואה אותם על קוצים שם, אנשים במתח. מלחיץ אותם, הם לא רואים מה קורה, הם לא יודעים מה הולך. הוא אמר לי, אתה לא תבין, אבל אתה לא מבין כמה שזה מסירות נפש. לאמריקאים, אלה שגדלו פה, זה מסירות נפש. לתת לבורא עולם שיעור תורה במקום סופר בול, זה לתת לו את הלב. זה לתת לו את כל מה שאתה הכי אוהב. זה לתת לבורא העולם מקום לשרות בתוכך. זה משכן לשכינה. זה דוגמה להם. אני לא יודע, מי שאוהב דברים אחרים, כל אחד ואחד יודע מה הוא אוהב. לכל אחד יש אהבות שהוא אוהב. וכשבן אדם את האהבה שהוא אוהב, הוא אומר בורא העולם, אבל בשבילך, את מה שאני כל כך אוהב, אני אבטר. למה? כי אני רוצה שתהיה איתי, כי אני רוצה להרגיש אותך אלוקי, כי אני רוצה להיות מעון ומקום להשראת שכינה. האדם מרגיש. כשאדם עושה ויתור לבורא עולם, הוא מרגיש את בורא עולם. הוא מרגיש חוויה אחרת לחלוטין. ומי שלא, סימן שהוא לא עושה מספיק. ואין לך הרגשה ותחושה יותר טובה מזו. כשאדם מוותר על הבלים של עולם הזה לכבוד קודשה בריחו, אתה מרגיש סיפוק אמיתי. אמיתי. אתה הולך לישון עם תחושה מיוחדת שאין לה הסבר. כי הנשמה שלך מרגישה את אלוקים. ביתר שאת. זה רבותי היקרים פרשיות השבוע שנעסוק בהן. חמש פרשיות שמלמדות אותנו פעם ועוד פעם וחוזרות על זה. תן לבורא עולם מקום. תכין לבורא עולם את השטח שהוא יוכל להיכנס. אבל בורא עולם נכנס רק איפה שמפנים לו באהבה, רק איפה שנותנים לו את הלב. בורא עולם לא רוצה טכני. לעשות טכני, תודה רבה. זה לא מה שאני מבקש. להביא לי יהלומים, אבל טכני, כשכבר אין מה, ואתה בא ועושה לי טובה, אומר בורא עולם, לא יא חביבי. לכן התורה פותחת ואומרת, ויקחו ולא ויתנו. כי אתם יודעים מה הייתה המטרה של המשכן? לקחת את בורא העולם לבית שלך. בוא תיקח אותי. אומר בורא העולם, אתה יודע איך לוקחים אותי הביתה? מוותרים. אישה שמוותרת על איזה עניינים שהיא מאוד אוהבת ובצניעות, זה דבר גדול ביותר לאישה. איזה השראת שכינה. איזה קדושה. איזה קשר לאלוקים הפנימיות שלה. אין לזה מחיר ואין לזה הסבר כמה ההרגשה היא נעלית וכמה ההרגשה היא עילאית. ויתור על עצמה. אדם פגעו בו, רבותיי היקרים.
מישהו אמר לו איזה מילה, הלב שלו בוער באש, הלב שלו רוצה לענות ויש לו מה לענות. מילה אחת הוא משביט את הבן אדם, מייבש אותו איך שאומרים. והוא אומר לבורא העולם, אבא, אתה יודע מה הלב שלי מרגיש. אתה יודע מה עובר לי עכשיו בנשמה, בלב שלי. אבל אני לא אעשה כלום. את זה אני נותן לך, בורא עולם. זה הקורבן שלי בשבילך. זה לתת את הלב לאלוקים. רבותיי, יקרים, וזה כל מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לא דברים גדולים. הקדוש ברוך הוא לא רוצה מאיתנו דברים גדולים. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו דברים שלמים, דברים של לב, דברים של נשמה. השם רוצה שנעשה מצוות אבל עם כל הנשמה, עם כל הלב, עם כל הרצון, עם כל המרץ. בורא העולם אומר לבן אדם, לא ביקשתי ממך דברים גדולים, אני רוצה ממך דברים שלמים. אמרנו כמה פעמים, אתם יודעים שלפי ההלכה, ביום שבת קודש ואפילו ביום חול, אם אתה רוצה לברך המוציא לכם מן הארץ, ויש לך חלה של האדמו"רים, פעם ראית חלה של האדמו"רים בחתונה? בערך מהשם עד שם, בערך, זה חלה לא כל כך גדולה. חלות, 4-5 מטר, 6 מטר חלה. חלה! אבל מה? בא איזה מישהו והוריד מהחלה, מהצד למטה, לקח חתיכה. לקח חתיכה. ויש לי לחמניה ביס. אתם מכירים לחמניות ביס? כזאת היא לחמניה, כמו כדור. אבל מה שלמה? על מה אני צריך לעשות המוציא? אבל מה, תראה, זה כזה כדור. פה יש פה 1,000 כאלה יש בתוכה. אומר בורא העולם, נכון? יש 1,000 לחמניות ביס מתוך כזאת חלה. אבל החלה הזאת היא לא שלמה. בשבילי זה לא נחשב. תן לי את הקטנה שלמה, אני מעדיף. זה בורא העולם אומר לבן אדם. מרן פסק בשולחן האור בסימן א', טוב מעט החנונים בכוונה, מהרבות שלו בכוונה. אומר בורא העולם, בני, ביתי, לפעמים אני מעדיף שני מזמורי תהילים. אבל כמו שצריך, עם התבוננות, עם שימת לב, עכשיו תקרא לי ספר שלם. ואתה לא תבין מה אתה אומר. אם אתה יכול גם ספר וגם כוונה, מעולה. אבל אם השאלה היא, האם לקרוא ספר שלם, או לקרוא שני מזמורים, או 10 מזמורים, אבל בכוונה, תעשה את הקטן שלם. כי זה מה שאני רוצה. אותי יותר מעניין שמן שבא מלב בוער, מאשר יהלומים שבאו מלב חסר. וזהו בניין שקיים לעולם, רבותיי. כשבן אדם עושה דבר מכל הלב, זה לא יכול להיחרב. זה לא יכול להיאבד. זה לא יכול להיהרס. בית המקדש נשרף. בית המקדש עלה בלהבות. מבית המקדש נשאר לנו את הכותל המערבי. לא נשאר כלום, רבותיי היקרים. נחרב בעוונות. המשכן נבלע כולו בשלמות באדמה. אומרת הגמרא, עצי שיטים עומדים שעומדים וקיימים לעולם. לא נחסר מהמשכן אפילו לא קרס אחד, אפילו לא לולאה אחת. כולו נבלע בשלמות באדמה. הוא לא נהרס, הוא לא נשרף, לא פגעה בו יד זרים. למה? זה בא מכל הלב. מה שבא מהלב נשאר קיים. אותו דבר רבותה, הכותל המערבי, בזה נסיים. אנחנו רואים את כל היופי, את העוצמה, כזה קיר, לתאר ולשער איך בנו כזה דבר, איך העמידו כזאת עוצמה, כזה גודל, לבנים שכל אחת שוקלת 30, 40 ו-700, טונות על גבי טונות כל לבנה. כזה גודל, כזאת עוצמה. ובית המקדש הכנו. זה קיר אחד, איפה כל שאר הקירות? לא מסתבר שרק קיר אחד היה בנוי בצורה הזאת. כל הקירות היו בנויים בצורה הזאת. אז למה הכל נחרב? איפה השרידים? נשאר כמה, אבל איפה הקירות העוצמתיים? רבותינו מלמדים אותנו, רבותיי, יסוד גדול. את הכותל המערבי בנו העניים מהלב שלהם. כששלמה המלך ביקש, ולאחר מכן כשבנו את המקדש בפעם השני, תורדוס וכו', עשו מגביות לבית המקדש. גם העניים רצו להשתתף. לעניים לא היה הרבה כסף, לא היה הרבה זהב בוודאי, אבל הם רוצים להיות חלק. אז כל אחד הוציא מהכיס שלו את הפרוטות האחרונות שיש לו. את אותם מעות קטנות שהם החזיקו בכיס כדי חייהם. והם אמרו זה לבורא עולם. מהקיבוץ והליכוד של כל אותם הפרוטות,
נבנה קיר אחד, והוא הכותל המערבי. אומר בורא עולם, את הקיר הזה אף אחד לא יכול להחריב. את הקיר הזה אף אחד לא יכול להרוס. זה קיים עד המשיח. ורשי כותב על זה בשיר השירי, הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. רבותיי יקרים, אומר רשי, זהו כותל המערבי, כותלנו זהו כותל המערבי, שלא זז השכינה ממנו מעולם, ולא יחרב לעולם. איך הביטחון הגדול הזה? מאיפה אתה יכול להצהיר? זה קיר שלא יחרב, זה קיר שישאר לעולם. איך? רשי הקדוש ידע, רבותיי, דבר שבא מהלב אי אפשר לשבור. דבר שבא מהלב נשאר לנצח. לכן רבותיי היקרים, אומר המדרש, לעתיד לבוא, כשבורא עולם ירצה לבנות שוב פעם את בית המקדש השלישי שיבוא ויבנה בקרוב בימינו ממש, יבואו הגויים ויגידו לבורא עולם, מה קרה? מה בסך הכל הם בונים? בוא תראה מה אנחנו בונים. יבואו הגויים ויגידו לבורא עולם, בוא אלינו, אנחנו נבנה לך הרבה יותר, בוא ותראה את הבתי כנסת, בתי תפלה להבדיל שלהם את הבתי כנסת, תראה איזה עוצמות, איזה מבנים הם מרימים, איזה יופי, איזה פאר. אומרים הגויים לבורא עולם, אנחנו יכולים לבנות לך הרבה יותר יפה, בוא תן לנו גם הזדמנות. רבותיי יקרים, אומר בורא עולם לגויים, מה שאנחנו קוראים בשיר השירים בפרק ג' בפסוק ת', הפריון עשה לו המלך שלמה, עמודיו עשה חסד, רפידתו זהב, מרכבו ארגמה. יש חומרים יפים, אין ספק, אבל אם אתה מדבר על חומרים, לגויים יש הרבה יותר חומרים יפים. הם עושים דברים יפים מאוד לבתי תפלה שלהם. אבל הפסוק, רבותיי היקרים, ממשיך ואומר, תוכו רצוף אהבה מבנות ירושלים. אומר בורא עולם לגויים, אתם לא מבינים על מה אתם מדברים. אני לא מחפש יופי, אני לא מחפש הדר, אני לא מחפש את הזהב בדווקא. אני מחפש את התוך, את האהבה, את הנתינה שנתנו בנות ירושלים, עם ישראל. מה שהם ויתרו מעצמם, זה מה שאני מחפש, זה מה שאני רוצה. זה רבותיי היקרים הפרשיות שאנו עוסקים בהם. זה פרשת תרומה, תצווה, כי תישא ויקל פקודי הכל, אומר ליהודי. בני, תבנה לי בית, אבל אצלך בלב, אצלך בבית. מתי? כשיהיה לך קשה. כשאתה תעמוד בשאלה, האם אני עושה כך או לא עושה כך. ואתה יודע בתוכך את מה שהאלוקים רוצה. אתה יודע באמת מה שהשם מבקש. ואתה אומר לבורא עולם, אבא, אתה יודע מה אני רוצה. ואני יודע מה אתה רוצה, ואני אעשה את מה שאתה רוצה, כי זה מה שאתה מבקש ממני. בנית את הבית מקדש הפרטי שלך, הבאת את בורא העולם לתוך החיים שלך, לתוך הבית שלך. החיים שלך הרבה יותר טובים מכאן ולאבא. ככל שיהודי יותר מוותר על רצונות שלו בשביל לעשות את רצונו של הבורא, הוא יותר מתקשר לבורא העולם. הוא יותר זוכה לראות את בורא העולם בגילוי ממש. הוא חווה את בורא עולם, הוא מרגיש את בורא עולם, הוא חי עם בורא עולם. ואין לך שמחה ושלווה, אין לך עושר ותענוג יותר גדול ממי שחי עם אלוקים. הדבר הכי משמח את האדם זה להרגיש קרוב לבורא עולם. זה האדם שהולך לישון עם חיוך וקם עם חיוך. הוא הולך לישון עם לב שמח וקם בלב שמח. אין לו מצפון, רק מצפון חיובי. הוא מלא בשמחת חיים, הוא מלא בשלוות חיים, כי הוא יודע שהוא עשה את מה שצריך. הוא ויתר על עצמו, אבל הוא קנה נצח. הוא ויתר על כל מיני נגיעות, על כל מיני תאוות, על כל מיני רצונות. הוא ויתר על הלב שלו, בשביל לתת לבורא עולם להיות שם. כשבורא עולם בוחר את אברהם אבינו, רבותי היקרים, אתם יודעים במה הקדוש ברוך הוא מגדיר את אברהם אבינו? אנחנו אומרים את זה כל בוקר בברך דוד. למה השם בחר את אברהם אבינו? הוא מצאת לבבו נאמן לפניך. זה הכל. בורא עולם מצא שהלב של אברהם היה נאמן לו. הלב של אברהם היה מסור לבורא עולם. אמר בורא עולם, זה בן אדם שיהיה אצלי אבי האומה היהודית. זה האדם שנתן לי את הלב. זה האדם שנתן לי את הרצונות.
אז בפעם הבאה, רבותיי, יש לנו איזה ניסיון, איזושהי התמודדות, איזשהו רצון לענות לאחד שעקס, לאחד שפגע, לאחד שפגעה, להגיד איזה מילה לאחד שלא נתן לנו את מה שאנחנו ביקשנו והוא לא צודק, למישהו שזלזל, למישהו שהתנהג לא יפה, והלב צועק, תגיד, אל תוותר, אתה לא. אתה אומר, אני מוותר, אני מקריב, אני נותן את הלב לבורא עולם. אין לך שמחה יותר גדולה מזאת. שנזכה בעזרת השם רבותיי, לבנות כל אחד ואחד משכן פרטי לבורא עולם, שתהיה בו שכינה שרויה, ויהיה גילוי שכינה יותר ויותר בכל אחד ואחת מאיתנו. אמן כן יהי רצון, ונזכה לבניין המקדש ולגילוי שכינה בבניין המקדש העתידי בבית המקדש השלישי, בקרוב ממש, אמן כן יהי רצון. אמן. חנן בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפני ארבעה ימים.